ערב טוב לכולם. קודם כל אני רוצה להודות על ההזמנה. אני לא עיתונאי, לא פרשן, ואני שמח שהזמנתם אותי, זה כבוד גדול לשבת כאן ולדבר בערב זה לזכרו של פרשן ועיתונאי כל כך דגול. אני אדבר על זה. אני דובר ראש הממשלה לתקשורת ערבית. עצם המונח עצמו הוא מהפכה. ראש הממשלה נתניהו הוא ראש הממשלה הראשון שיש לו דובר לתקשורת הערבית. בכלל, עיסוק הסברתי בעולם הערבי הוא עניין חדש. נכון, היה כל ישראל בערבית, הייתה הטלוויזיה הישראלית בערבית, אבל מבחינה דוברותית, מבחינה של להעביר מידע לכתבים, כל הסיפור הזה הוא סיפור חדש לגמרי, הוא בקושי בין 10 שנים. והוא נובע מכמה סיבות. סיבה ראשונה היא היסטורית. הסברה ישראלית מעולם לא כוונה לעולם הערבי. מעולם לא חשבו שצריך למצוא תמיכה, הבנה, בעולם הערבי זה היה תמיד קהל עבוד מראש, נכון? תמיד היה קהל עבוד מראש. אני שירתתי משרד החוץ אי אילו שנים, וכל המשאבים הלכו תמיד למערב אירופה, לארצות הברית, אפילו לא לקנדה. צפון אמריקה נגמרה אפסטייט ניו יורק. תמיד היה מערב אירופה, ארצות הברית. זה השתנה בשנת 2001, ולמה? כולנו זוכרים, חלקנו טוב יותר, את מה הייתה התקשורת הערבית עד שנת 96-97. כלי תקשורת ממסדיים, ממשלתיים, משעממים, כל מה שיכולת לשמוע זה איפה היה אמיר, איפה ביקר המלך. לא היה טעם לייחס לזה יותר מדי חשיבות, אבל בשנת 96 עם הקמת אל-ג'זירה הכל השתנה. באופן אולי מפתיע, אל-ג'זירה לא הייתה רשת הלוויין הראשונה בערבית, קדמה לרשת BBC בערבית, שהחזיקה מעמד בדיוק שנה וקרסה כלכלית. אל-ג'זירה ניצלה את האירוע וגיסה את כל פליטי BBC והקימה בסכומים אדירים של $500 מיליון רשת טלוויזיה חדשה שהציגה מודל חדש. המודל אמר ככה, רשת הטלוויזיה היא המשך של מדיניות החוץ הקטרית. Money is no object. יש כסף, יכולת לשים כתב בכל מקום בעולם. בכל בירה נידחת, בכל אזור נידח, יש כתב שמחכה ליום פקודה. קורה משהו, כתב של אל-ג'זירה עולה. אף רשת תקשורת בעולם לא הייתה מסוגלת לעמוד בזה. כתוצאה מההצלחה של אל-ג'זירה קמו מתחרות, אל-ערבייה של סעודיה, רשתות טלוויזיה שדוברות בערבית שנמצאות בבעלות מערבית, כמו BBC בערבית שקמה מחדש, פרנס 24 בערבית, יש רשת אמריקאית בערבית, רשת סינית בערבית, רשת טורקית בערבית, אני מקווה שיום אחד תהיה גם רשת ישראלית בערבית שבאמת תיקלט, אולי יום אחד זה יגיע. אבל כתוצאה מזה נוצר מצב שבו יש לך זירה תקשורתית ערבית פשוט מתפוצצת מפעילות. במהלך אמצע שנות ה-90, מתחילת התהליך המדיני, הגיעו לארץ המון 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 רשתות ערביות. מי שלא יודע, יש בארץ בין 10 ל-12 רשתות ערביות מיוצגות. יש כאן כתבים, ערבים ישראלים וגם אחרים, שעובדים כאן. כיום יש לנו 1,200 רשתות לוויין בערבית. זה מספר עצום, מדי חודש שיש רשתות חדשות. אחוז קטן מהן יחסית עוסק בחדשות, יש רשתות לכל דבר, ספורט, דת, קליפים, מה שאפשר לעלות על הדת, מפלגות פוליטיות, מטיפים, לכל אחד יש רשת טלוויזיה, זה פשוט לא יאומן. מה הבעיה מבחינתנו, לפני שאני אגיע לניו-מדיה, הבעיה מבחינתנו היא שעדיין לא מוכנים לדבר איתנו. מתוך 1,200 הרשתות האלה אנחנו בקושי מדברים עם 12 או 13. מונח הנורמליזציה מוכר לכולם, עדיין יש חוסר יכולת מוחלט להגיע למשל לרשת טלוויזיה סעודית פנימית. כן, מדי פעם יש ראיון לערבייה, פעם ב4-5 חודשים, אבל באופן יומיומי לדובר ממשלתי קשה מאוד להגיע ל-Evening News של הרשתות הגדולות. כן, אפשר להגיע ל-BBC בערבית ולפרנס 24 בערבית, אבל אם אתם רוצים להגיע לסלון של כולם, שרואים אל-ג'זירה, זה סיפור. וגם אז, כשמביאים דובר ישראלי, אז יש שתי בעיות. אחד, הרוב המוחלט לא מדברים ערבית. קשה מאוד למצוא ישראלים שממש מדברים ערבית ומסוגלים לעמוד בלחץ של שידור מ-70 מיליון איש, כאשר סגנון התשאול, סגנון הרעיון הוא מאוד מאוד אגרסיבי. אז יש כאלה שמדברים אנגלית, זה לא עובר. הבעיה השנייה היא שלא מוכנים להזמין דוברים לתוכניות ארוכות, לטוק שואוז הנחשבים, לא מוכנים. אז יש לך 3.5 או 4.5 דקות, בחדשות הערב זה לא עוזר. מה קרה מבחינת הניו-מדיה? קודם כל בואו נדבר על הדור הדיגיטלי הערבי. אני רוצה לתת לכם מספרים כדי שתבינו את התופעה שהיא עצומה, ואנחנו עדיין לא מבינים לגמרי את ההשפעה שלה, מכיוון שהעניין עדיין נמצא בהתפתחות. הדור הדיגיטלי הערבי הוא למעשה אנשים בני 15 עד 35, מדובר ב-40% מתושבי המזרח התיכון.
150 מיליון איש. בסדר? 83% מהם משתמשים באינטרנט כל יום. זה חלק מהחיים שלהם. אלה החיים שלהם. החיים שלהם הם דרך האינטרנט. אנשים מצייצים בטוויטר שלא רץ חזק בארץ אבל רץ חזק בעולם ערבי. פייסבוק הוא חלק מהחיים. זה לא סתם להעביר את הזמן. אלה החיים. הכל נעשה שם. 40% גולשים לפחות 5 שעות ביום. תשאלו איך מגיעים למספר שעות כזה? פשוט, אין עבודה, אין בילויים, אין בחורות. מה נשאר? אינטרנט. יושבים בבית וגולשים. גם הולכים לבית קפה, יושבים עם השבב, שותים קפה, נרגילה, אינטרנט. אבל אין באמת דבר אחר לעשות. 61% גולשים לפחות שעתיים ביום באתרי מדיה חברתית. לדעתי זה נמוך מדי, אבל 78% מעדיפים את האינטרנט על הטלוויזיה, כולל אל ג'זירה. מה זה אומר? זה אומר שלא צריכים לי יותר, אנשים לא תלויים יותר במחשב בבית או בלפטופ. הכל ביד. האייפון. האייפון שינה את הכל. אבי התייחס לזה. מבחינת הרשתות עצמן, 72 מיליון ערבים משתמשים באינטרנט, בין 45 ל-60% משתמשים בפייסבוק, כ-6% משתמשים בטוויטר. טוויטר לדעתי זה הערוץ, המדיה הרלוונטית מבחינת מדיה חברתית ולמה. אם אתם מכירים את ההבדלים ביניהם, אז אני רק רוצה להדגיש. פייסבוק הרי הוא פלטפורמה סגורה, נכון? כדי שתוכלו לשתף אנשים, אתם צריכים להיות חברים שלהם. נכון? אם יש לך 100 חברים או 200 או 3,000, זה הבדל גדול. כדי שאנשים יוכלו לראות את הפיד שלך, מה שאתה שם על הוול, על הקיר, חייבים להיות חברים. בטוויטר זה לא ככה. בטוויטר, ב-140 תווים אתה מכניס רעיון, וזה מגיע לכל העולם בשניות. אין גבולות. דיברנו על נורמליזציה, חרם על ישראלים, עד היום זה קיים במצרים, בירדן, שלא לדבר מדינות אחרות. בטוויטר אין שום אפשרות להילחם בציוצים רלוונטיים. בסדר? אין גבולות. אתה מגיע לכולם. אתה מגיע לכלי תקשורת שלא יכולת לדבר איתם אחרת. לא יכולת אני למשל לא יכול להרים טלפון למערכת של אלה הרם ולהגיד, יש לי הודעה מראש הממשלה נתניהו, יתרקו לי את הטלפון. בטוויטר הם יקחו את זה תוך 3 דקות וזה יופיע באתר שלהם. מצד אחד, הם לא מתלכלכים במגע עם האויב, ואני מעביר את המסר. זה דבר שלא היה קיים קודם. וזה נותן לנו הצלחות אדירות. מה אנחנו עושים ברשת? למעשה, כל מה שאנחנו עושים ברשת, במשרד ראש הממשלה, הוא מוכוון מדיניות. כלומר, אין דבר כזה להוציא סתם ציוצים לרשת, הכל מתוכנן מראש. אנחנו עושים 3 דברים. אנחנו מוציאים הודעות רגילות לתקשורת, מה שיוצא גם לתקשורת הישראלית. ראש הממשלה נפגש, ראש הממשלה ביקר, ראש הממשלה אמר. אנחנו מעבירים מידע בסיסי על ישראל, הם לא יודעים כלום על ישראל. כל מה שהם רואים בחדשות זה ישראל, ועדיין הם לא יודעים שום דבר. אל ג'זירה, אל ערבייה, כל הרשתות אובססיביות לגבי מה שקורה כאן. אובססיביות. ועדיין, כל הכתבות שהם מוציאים מכאן הם שליליות. הכל רע. הדימוי בכלל של ישראל ויהודים בכלל בתקשורת הערבית הוא היום דומה לגרמניה של שנות ה-30, וכל הניסיונות להילחם בזה כשלו. עוד דבר שאנחנו עושים, אנחנו מעבירים את ישראל מעבר לסכסוך. מי האנשים שגרים פה? איך אנשים נראים? מי שראה פעם כתבה בלג'זירה על ישראל, רואה שיש אנשים משני סוגים, הם או חרדים או חיילים. אין באמצע. אין אנשים בתל אביב שהולכים עם גופיות וקפקפים לים, אין. האימג' החביב ביותר הוא חרדים M16, מכיוון שזה משרת את הדימוי שהתקשורת הערבית קבעה. איך בכל זאת מעבירים את המסר? או, יותר נכון, אני רוצה רק להתייחס לגבי איך מתייחסים לישראל ברשתות ערביות. אבי דיבר על שהבחור בקהיר לובש את אותו ג'ינס, וזה נכון. הם לובשים אותו ג'ינס ושמים ג'ל בשיער, ויש להם משקפיים נורא אופנתיים, אבל הם לא כמונו. הם פשוט לא כמונו. אני עושה את זה כבר שנים, ואני חייב להגיד לכם שלמרות שיש איזשהו רושם של ליברליזציה וקבלה של האחר, לא נכון, זה פשוט לא נכון. השנאה למיעוטים היא מטורפת. הקסנופוביה מטורפת. גם אנשים שנראים לנו נורמטיביים, ליברליים, פתוחים, אין זה כך, זה פשוט לא נכון. ההתייחסות לישראל כישות זרה, קולוניאליסטית, זרה, חובק את הכל. אני מכליל, אבל תכף אני אתייחס. אז אני רוצה להתייחס מכיוון שאני מתעסק עם זה, ואני חושב ש... יכול להיות שהחוויות שלך שונות, אבל אלה החוויות שלי. אני מדבר בשם עצמי, כל אחד זכאי לרשמה. נכון.
גם אנשים, אני חוזר עוד פעם, גם אנשים שנראים לנו בני שיח, עדיין דוחים כל מגע. המגע עם ישראלים הוא טבו. מישהו מכיר את השם מייקל נביל סנד? מישהו שמע את השם פעם? מייקל נביל סנד הוא בלוגר מצרי, הוא בחור בן 20-21, קופטי, שסרב להתגייס פציפיסט, וכתב בבלוג שלו שהוא רוצה לבקר בישראל ותומך בשלום עם ישראל. הבן אדם הושלח לכלא ל-13 חודש. בעקבות קמפיין ברשת החברתית וטוויטר, פייסבוק וכו', בסופו של דבר הוא שוחרר. אבל רק תראו מה ההשלכה של בן אדם שאומר, אני תומך בשלום עם ישראל. אחד הלהיטים הגדולים במצרים לפני כמה שנים היה להיט של, של נהג מונית לשעבר, שעבולה, שעבן עבד אל-רחים, שהכותרת שלו הייתה, אנא בקרא ישראל, אני שונא את ישראל. אוקיי? זה מיינסטרים, זה לא חריג. אוקיי? צריך להבין את הדבר הזה. עוד תפיסה, היהודים לא עם, היהודים הם עדה דתית, לפיכך אין להם זכויות לאומיות, הכחשה מוחלטת של ההיסטוריה היהודית בארץ ישראל, יצירת היסטוריה ערבית מזויפת, הם טוענים שהכנענים היו בכלל פלסטינים או ערבים קדומים וכו' וכו'. וזה למעשה מחייב אותנו להתייחס בצורה מאוד אחרת לדת הקהל. אם מול הדת הקהל במערב אירופה, בארצות הברית, אנחנו רוצים ליצור הזדהות ותמיכה, אני חושב שמול דת הקהל הערבית המסר צריך להיות אחר לגמרי. ולמעשה מסר העל מורכב משני מסרי משנה, על פי הניסיון שלי. המסר הראשון הוא מסר רך. ישראל רוצה שלום אמיתי שמבוסס על הכרה הדדית וסיום הסכסוך, ואז ניגשים לעצם העניין. אנחנו חייבים להדגיש בפני אותם עשרות מיליונים, ומדי יום מצטרפים 36 אלף משתמשים חדשים לפייסבוק. בין ל-6 מיליון הערבים שמצייצים בטוויטר, הם מוציאים 155 מיליון טוויטים ביום. 2 מיליארד בשבוע. זה נפח תקשורת אדיר. מה אנחנו אומרים? אנחנו מדברים על שורשים שלנו, אנחנו לא עם זר, שורשנו כאן, יש לנו היסטוריה של 3,500 שנה, ואנחנו נשרוד, שעה מן שעה, ואבא מן אבא. מי שירצה ירצה, מי שלא ירצה לא ירצה. אנחנו פה, אתם תצטרכו להתרגל לעניין הזה, ולא יעזור שום דבר. מסרים רכים, לא אנחנו בעצם נחמדים, לא אנחנו בעצם, לא כפי שאתם מתארים, לא עובד, זה פשוט לא עובד. לא עובד. אני רוצה לתת לכם לסיום, אני אפשר לדבר על זה המון המון המון, אבל אני רוצה לתת לכם שתי דוגמאות להשפעה של ניו מדיה. אני רוצה להתייחס קודם כל לפיגוע שהיה ברפיח המצרית בחמישה באוגוסט. העניין החל בסביבות השעה 8:30-9 בערב, ולא יצא שום מידע מהצד המצרי, התחילו ציוצים, שמשהו קורה בסיני, ברפיח. התחלתי לקבל טלפונים מרשתות טלוויזיה ערביות שביקשו לדעת מה קורה, אני לא ידעתי כלום. ניגשתי לטוויטר וראיתי, יש חילופי אש באזור רפיח. התחלתי להרים טלפונים, הבנתי שקורה משהו. בסופו של דבר, המידע היחיד על הפיגוע ועל מספר ההרוגים המצרים ועל מה שקורה בצד שלנו של הגבול יצא מאיתנו. אני הוצאתי בסך הכל 8 טוויטים. זה כל הסיפור. השמונה טוויטים האלה הביאו לעובדה שרק ביחד עם דובר צהל בערבית, שהוא בחור מאוד מוצלח, הטוויטים האלה הביאו לזה שאנחנו הכתבנו את הסיקור העיתונאי של מה שקרה שם. כלומר, כל הנטייה הבסיסית להכחיש או לתלות את זה על ישראל, כאילו סוכני מוסד נכנסו לשם, אגב, גם זאת הייתה אחת הגרסאות שרצו בהתחלה בתקשורת המצרית, אנחנו סייענו לקבע את הסיפור כפי שהוא קרה, האירוע כפי שהוא קרה כתוצאה מהטוויטים האלה. מבחינת מספר עוקבים, תוך יום, החשבון הטוויטר שלי עלה ב-2500 איש, מה שבדרך כלל לוקח שנה, או 10 חודשים, באופן לא מקודר. החשבון טוויטר של דובר צהל עלה ב-4500. מי עוקב בטוויטר? בעוד שבפייסבוק זה סתם אנשים, כל אחד פותח, בטוויטר אלה מעצבי דעת קהל, אלה עיתונאים, אלה בלוגרים. רק מי שיש לו מה לומר נכנס לטוויטר. רק מי שיש לו מה לומר ויודע איך לעשות את זה, צובר following, אנשים שעוקבים אחריו וצורכים את מה שהוא אומר. זה דבר ראשון. דבר שני, עוד דוגמה, לדווקא הסברה, נקרא לזה רכה יותר, לאו דווקא מדינית. כולם מכירים את עדל אימאם, נכון? עדל אימאם, קומיקאי מצרי מאוד ידוע, סוג של אולי פיטר סלרס, לא משנה. הפיק סדרה לרמדאן, שנקראת החבר'ה של נג'י עטלה. הסיפור הוא בקצרה כזה. נג'י עטלה הוא קצין צבא מצרי לשעבר, הוא משרת כנספח מנהלה בשגרירות מצרים בתל אביב. והסדרה למעשה מראה את החיים שלו כאן, איך הוא מתייחס לישראלים, איך ישראלים מתייחסים אליו, ועל פניו הוא מאוד ידידותי כלפי הישראלים,
מאחורי הדלתיים סגורות, כביכול שהוא מדבר עם העמיתים שלו לשגרירות, הוא השנאה היא מטורפת. פשוט אנטישמיות מוחלטת. בסופו של דבר, נאג'י עטל המפוטר ממשרד החוץ המצרי, בגלל הצהרות האיומות שלו נגד ישראל. לטענתו, ישראל הקפיא את חשבון הבנק שלו, והוא החליט לפרוץ לבנק לאומי על מנת לשחרר את הכסף שלו. והוא מגייס חבר'ה שהיו איתו בצבא, כל אחד יש לו קישורים אחרים, סוג של אושן 11 מצרי, ואני ראיתי שלושה פרקים והזדעזעתי, סמדר פרי גם כתבה על זה, ואחרי מחשבה מאוד ארוכה עם עצמי, אני מודה שלא התייעצתי עם ראש הממשלה, לקחתי את זה על עצמי, וכתבתי טוויט, כתבתי ככה, הסדרה אינה מתארת את ישראל ואת אזרחיה באופן מציאותי בכוונה, יש שם כל מיני דיאלוגים בעברית, זה פשוט מצחיק, זה כמו הפרשן של כל קהיר בששת הימים. כתבתי שהיו טעויות פדיחות איומות בעברית. כתבתי שהמטרה של הסדרה הייתה למעשה לעורר שנאה נגד ישראל, ולא היה לה שום ערך אומנותי. הטוויט הזה תוך יום צוטט ב-6,000 כלי תקשורת מצרים וערבים. 6,000. אין שום דרך להגיע לכמות, למגוון כזה של כלי תקשורת, בשום הודעה לתקשורת. שום הודעה שאתה שולח בפקס למערכות או במייל או בטלפון, זה לא עובד. וזה גרם לעדל אימם להתנצל. עדל אימם אחרי שלושה ימים כתב, לסדרה אין שום קשר לשנאת ישראל. האם במשרד ראש הממשלה יודעים שעל השולחן יש כבר 10 שנים הצעת שלום כל ערבים? יודעים. בקצרה. אני מודה לכם, תודה.